זה הבעיה שאין בזיזים. מה? צלם אותה. הנה, רואים דווקא סגול, אתה רואה קצת. רואים. צלם את האישה, הולכת כאן. הנה, הוא מצלם פה, מה זה גבר? אישה, לא? שכחתי להגיד לך לצלם את השקיעה. אבל היה עננים. יחסית הוא מצלם מאוד יפה ללילה. אתה מצלם עכשיו? כן, זה לא צילום, זה וידאו. אז שומעים מה שאנחנו מדברים. תעלה את זה ליוטיוב. יוטיוב. יוטיוב, יש שם שקיעה